טוב, אז אנחנו בנועם אלימלך, פרשת לך לך, תש"פ. תהיה שנת פלא, בעזרת השם. יהיה לנו פלא גדול. מה זה פלא? פלא. אמר ויהיה. הוא בעצם אמר ויהיה. תהיה לנו שנת פלא. פתאום אנחנו נגלה גילויים אדירים. כתוב פה ככה. ויהי רעב בארץ. נראה לי על דרך המוסר כמאמר הכתוב, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע דבר השם. זה מאמר הנביא. לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע דבר השם. אתה רוצה מגדליון את זה אצלך. כי אם לשמוע דבר השם, מה פשט הדברים כאן? רעב, אצל בני אדם, באופן טבעי, מדברים על רעב ללחם. לחם זה האוכל שמסביע את הקיבה. כי הוא מוריד תסיסה, ואין צמא, אלא למים, כי כתוב שמיים הם מרבים. כל המתוקים האלה עושים שאתה תהיה יותר צמא. אבל המים הם מרבים באמת את הגוף. ככה, רמב"ם אומר שעיקר השתייה של הבן אדם זה מים. כי אם לשמוע דבר השם, אנשים יהיה להם את כל המעדנים שבעולם, כל סוגי המסעדות, כל סוגי הלחמים, כל סוגי היינות, כל הפרסים בעולם, יש לנו את החיטה הכי טובה, את היין הכי טוב, את החומוס הכי משובח, את מה שאתם רוצים, הכל יש. אבל הבן אדם, אין. איפה אני בכל היש הזה? זו השאלה ששואל הנביא. הוא אומר, יבוא יום, ויהיה הכל, כל כך הכל, חוץ מדבר לא יהיה. את הבן אדם שיהנה מכל השפע. וזה באמת מצב תודעתי שאנחנו צריכים לתת עליו את הדעת שלנו. איך יכול להיות שבאמת אבותינו שהגיעו לכאן לפני 50, 60, 70 שנה, הגיעו לארץ שוממה, לא היה פה כלום, לא היה פה מה לאכול, לא היה פה מה לשתות, ייבשו ביצות, מתו במלאריה, מה זה סיפורים פה? לא מזמן, 60, 70 שנה. והייתה להם אמונה, מה זה בוקר בלי מניין בבית כנסת באיזה כפר נידח על איזה ראש אר. כולם קמים בבוקר, לא הראשון, באנו לעבוד את הבורא, לא? מה באנו לעשות פה? באנו לעשות צחוק? ללכת לחוש ולמות מיריות של אויבים? לא. באנו לפה לעבוד את הבורא, עובדים את הבורא. עובדים את האדמה, מסיים לעבוד את האדמה, חוזרים לעבוד את הבורא. מה זה בורא? בורא, כמו קריאטור. נכון? שלום עליך, מה שלומך? איזו הפתעה. איך אתה מרגיש? שב, שב, תאכל, תהנה. בקיצור, אז למה באנו לכאן? וזו שאלת הנביא. מה? כתוב, לא רעב ללחם ולא צמא למים. אז מה העניין פה? מה עשינו כאן? וזו שאלה מהותית מאוד עמוקה ביום-יום של הבן אדם, בחיי השעה-שעה שלו. נו, הבנתי, מה עכשיו? הבנתי, מה עכשיו? התקבלתי לעבודה, הלאה, עשו לי קורס, הצלחתי את הקורס, הלאה, נהייתי שוטר, ו... הייתי בטוח שאני מתחוס גנבים, בסוף אני כל יום כותב דוחות. מה הלאה? כתבתי דוחות, ומה הייתי? מי אני? מה האופי שלי? מה האישיות שלי? נוסעים לחו"ל. יאללה, נסענו פעם ראשונה לחו"ל, היה כאילו... לא, נוסעים לעוד מקום. למה? כי שם יותר מעניין. ואיך אני מתנהג באותו מקום? מי אני באותו מקום? מה? נסעת ל... לא יודע מה, פיזנציה, ולא אכלת מהחזיר על האש? מה, אתה דפוק?
ככה נורים. לא, עזור אותך, אני אוכל כשר. בטח נתקעת באיזה מסעדה יהודית. איך, בשביל זה נסעת? היית כבר נשאר בארץ. המיסיונרים של בית חב"ד. אה? המיסיונרים של בית חב"ד. ככה. אתה אומר מה, לא, נסעתי לראות. מה יש לראות? עזוב אותך, הכל אותו דבר. דרך אגב, לא הכל אותו דבר. היות ואני נוסע לא מעט לחול, תדעו לכם, לא הכל אותו דבר. לונדון, אנשים בטוחים כשאתה שומע לונדון, אתה רואה גורדי שחקים מול העיניים וחלליות ורחפות. לונדון, בתים קטנים, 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 מלא, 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 חוץ מארמון המלכה שהוא גדול. אתה נוסע לרומא, אתה אומר, רומא? מה? שם? שום דבר. גבעה, שם יש את הוותיקן של המקום הכי גבוה, כל השאר בתים, שתי קומות, שלוש קומות, שתי קומות, שלוש קומות. אין, לא כמו פה, תל אביב, אתה בא, גורדי שחקים. אתה נכנס לבאר שבע, גורדי שחקים. באותם חלומות, באותם נפסות, הכל. אין את הסדרה אחת. הכל. אנשים חיים פשטות. כולם אומרים לך, תרדוף, תרדוף, תרדוף. אפילו פריז. כל היופי של פריז זה בניינים של, של זמן, זמן המלכים, לפני 200, 300 שנה, זה היופי. אין שם גורדי שחקים ולא סיפורים. ולמה אנשים מטיילים ישראלים הרבה אוהבים את הנקודה הזאת? הטיול מאוד, זה שמגיעים למקומות שחיים כמו לפני 100 שנה. שאז במקומות האלה, חביבי, הבן אדם, יש לו את הצלחת אורז שלו, אוכל. פעם ביום אורז, מבסוט, אוי, תודה לאלוהים על האורז. הראש שלו מכוסה בבד, והמחלציים מכוסים בבד, כל הגוף ערום. למה אתה בלי בגדים? אין לי כסף, אבל הראש שלך מכוסה. תוריד מהראש, תחסל את הגוף. מהראש להוריד כיסוי. תסתכל עליך כאילו נפלת על איזה ירח. מה קרה? אני לא חסים את הראש שלו. בטח. סיקים רק. סיקים. סיקים זה אחוז קטן, רוב ההודים הם... איך הם נאמר? בודהיסטים, הנזירים לא מכסים. לא, הנזירים בודהיסטים לא, אבל ההודים, יש להם איזה דת, שכחתי את השם שלהם, הם חייבים לכסות. הסיקים. הסיקים. הסיקים יש להם מאוד מאוד קטן. זה הדבר הזה כזה. כמו של... כמו של... בנשחל. כל החיים. הסיקים. וכל הדת שלהם יושבת, אז זה דבר אחד. אם אתה רואה בן אדם בצרה, אתה חייב לעזור לו, גם אם זה אומר שלוקחים לך את החיים. חייב לעשות הכל בשביל לעזור. אם בן אדם עכשיו צריך עזרה, זה כל הדת. אם בן אדם צריך עזרה, זה העין של הדת. הם גם לא אוכלים בשר, יש להם כל מיני. כן. יש כשרות, בהודו, מישהו שהיה תלמיד שנסע להודו, אמר לי, איפה אני אוכל לאכול? אמרתי לו, אתה יכול לאכול במסעדות סיקים. אמר לי, למה? אמרתי, כי שם אסור שיכנס בשר. שמץ של בשר, אסור. והכל זה... זה ירקות, מה? בעיות אחרות. כמו מה? הרבה תולעים, הרבה... בישול עקום. בישול עקום. גם בבישול עקום יש שאלה, מה זה בישול עקום? צריך להיות שזה יהיה שבאופן שלא מבושל, אפשר יהיה לאכול, אז יש. יש להקל. אבל בכל מקרה, אז הוא אומר פה כך. ונמצא, כי עיקר הרעב, אם חז וחלילה, עם בני ישראל אינם מתנהגים כשורה והולכים שובר בדרך לימה, חז וחלילה. מה הוא אומר בעצם? הוא אומר, מתי בן אדם רעב? שהגוף שלו אומר, אני רוצה. נכון? מתי אתה מרגיש רעב? שהגוף שלך אומר, אני צריך. אז הוא אומר, הרעב של עם ישראל זה שהנשמה של עם ישראל אומרת, אני רוצה. היא צועקת. מה היא רוצה? היא רוצה שהגוף הזה שבו היא שוכנת יביא אותה לחיבור אלוקי. זה מה שהיא רוצה. עכשיו אני אומר, למה? מה? אני עכשיו בגוף. תן לי לחוות את הגוף. אתה צודק, אבל הגוף הזה בסוף מקיא התנהגות לא נאותה. דוגמה, מקיא, לבומי, דוגמה, בן אדם החליט, אני לא אכפת לי כלום, אני שותה יין. בסדר, תשתה יין. ורע לשתות יין? זה אסור? מותר. אז הוא שותה יין.
כוס ראשונה על בטן ריקה. אתה אומר לו צדיק, תאכל חמוצים, תאכל קמח, שיהיה מה שיספוק את המים בקיבה, את היין. עזוב אותי, אל תגיד לי מה לעשות. סליחה אדוני, אני לא אגיד לך מה לעשות. כוס שנייה, מבסוט, אומר איזה יין, וואי וואי. 200 שקל בקבוק יין, יופי. כוס שלישית, כבר מתחיל ככה. אומרים לו, צדיק, אתה מתנדנד. אני מתנדנד? ראיתי את כולכם ככה. אני מתנדנד, אולי יופי. תביא עוד כוס. תעזוב אותך, נו, בסוף אתה תתפלש בלכלוך. לא מעניין אותי כלום, אל תגיד לי מה לעשות. אתה צודק. עוד כוס יין. שלוש כוסות יין, ככה יפים. כוס כזאת מיוחדת, רק של יין וכל הטררם שמסביב. והבן אדם, איננו. הגוף שלו פה, אבל זה פה. אם אני את אהבת הגוף, אז כשאני ממצא את האהבה, למה אני לא פה? כשאני שמרן, כי מי אני? זה חלק, חלק שמרקית את שם. מה? הגוף הוא בעצם חלק שמרקית את הנשמה. איזה חלק זה מהנשמה? מלבוש. זה רק כלי. אבל אם אין כלום בכלי הזה, אז מה תעשה עם הכלי? עכשיו, אנשים לא מבינים. זה הולך ככה על יין, זה הולך ככה על אוכל. בן אדם הולך למסעדה, אכול כפי יכולתך, פה אתה משלם 100 שקל, אמרו לי שיש כזאת מסעדת בשרים בירושלים. בקיים. אמיתי, לא משקרים אותך. כמה בשר שאתה רוצה, תכניס. כמה אתה יכול להכניס? הרבה. כמה? הרבה. כמה? אתה לא בבן אדם, אתה לא... קילו בשר? יותר. שתי קילו בשר? נגיד, שתי קילו. בסוף זה נגמר. בסוף אומרים לך, תדחוף עוד נקיקייה אחת, יכול? זהו. למה זהו? נגמר המקום. אתה יודע שבצרפת יש מסעדות? מגיע לך מלצר, ככה, מטופטאפ, הכל בפריז? נותן לך כזה נראה כמו כסף כזה, אומר לך אדוני, שים שתי אצבעות, תקיא את כל האוכל, תשטוף, תנקה, תאכל עוד פעם. אבל הגוף לא יכול. אם אתה מכיר אולי הוא יכול. כמה? יש חמיצי קיבה רבנו. זה לא בריא. מה? ברור שזה לא בריא, אבל הוא לא אכפת עכשיו מהבריאות. עכשיו אכפת ואני שילמתי 150 שקל, עולה 10 קילו בשר 150 שקל נגיד, או 8 קילו בשר, אני אראה לו מה זה, אני אוכל לו את כל 8 קילו בשר, נו תאכל, ו... אתה יכול? אתה לא יכול. יש גבול. יש הגבלה. אני רוצה עכשיו לנסוע 250 קמ"ש בכביש אחד, שם. אבל מה לעשות שיש לי רכב כאן, ויש רכב כאן, ויש פתאום עבודות בכביש, ופתאום ככה, מה אתה עושה? אתה יכול? אתה לא יכול. אז הגוף הזה מוגבל. הגוף הזה מוגבל, לכן הגוף הזה רעב. לכן הגוף הזה צמם. אחרת לא היה רעב ולא היה צמם. היית שותה ליטר מים, וזה היה מספיק לך ל... לא יודע מה, 150 קילומטר הליכה, אבל לא. אתה הולך וחם, אתה צריך כל הזמן לשתות קצת, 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 לאורך כל ה-150 קילומטר, בשביל להישאר גוף. ורוב האנשים שעושים מסעות, אתה מוציא להם את הנעליים ואת הגרביים, אתה מוציא עם הגרביים חצי מהרגל. תקן אותי אם אני טועה? לא טועה. אז... כן, הרב חיים. אל תחשוב. אתה, הסוגיה של הנעל הייתה קצת לא בסדר, כבר הלכת ככה. 150 קילומטר של פוחיות שכבר מתפוצצות, שכבר נהיה ככה, אני לא רוצה להגיד אתכם כי אתם אוכלים. לא נעים. ואז אתה צריך לעמוד בדום ולא לזוז. ואם אתה זז, אין קומטה. אבל אנשים עושים את זה. אבל הם סיימו לעשות את זה. הלכו את ה-150 קילומטר, קיבלו את הקומטה, הכל טוב, ו... ו... מה הם מרגישים? מזיקה?
התעליתי, עשיתי מאמץ פיזי, הייתי עם החברים, צעקנו, שרנו, רכזנו, הכל בסדר, כי זה יכול ליפול עליו וזה ארון קודש. לא, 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 זה ליפול עליו. אושר, אושר, אדם הזה יכול ליפול. זה נופל, תסתכל, זה לא חזק. כן? כן. תסתכל למעלה, זה לא מוזיקה. בקיצור, אז הבן אדם, שהוא רוצה למצות את החומר, הוא מגיע למיצוי. בכל דבר מגיע. ואז מה? שלום, רטנות. זה הפחד. אתה יודע מה הפחד? שבאמת הגעת למיצוי. עשית מה שאתה רוצה, אין לך גבולות, אף אחד לא עוצר לך את הכרטיס אשראי, טיסה, אתה... אבל בסוף אתה לא מסוגל. פיזית, אתה לא מסוגל. אני חושב שאתה מפחיד לי שבכלל אין לך תשוקה. אבל זה כבר אחרי מה שהוא אמר. ריקנות. לא בא לי את זה. מהם באו לך, בוא נעשה ככה, לא בא לי. בוא נעשה את זה, לא בא לי. בוא נעשה את זה, לא בא לי. ואז איפה אתה מוצא את האנשים? בפאזה, בחיים שלהם, שנקרא זווית של דיכאון. חצי מהמדינה הזאת על קלונקס. דיכאון. לא בא לי, לא טוב לי, לא זורם לי. הולך לרופא שיפתור לו את הבעיה הקיומית המהותית, אומר לו, קח קלונקס, קח שלונקס, קח אונקס, לא משנה מה, קח את זה, העיקר תהיה בשקט, תעזור אותם בשקט. אני לא מסוגל לעבוד, אין בעיה, קח קנאביס רפואי. חצי מהמדינה, החלק השני, על קנאביס רפואי. ו... ו... ומה? ואין. ואין, נכון? ואין. ומה הבעיה? הבעיה שאין לך יכולת. לא הבעיה באין. אין זה אין. אבל זה שאני אין לי את היכולת לחבוט, אין לי את הרוח, אין לי את הספיריט. אין לי את השמחה. אין לי את הבוקר טוב שלי, אין לי את התענוג מהשמיים הכחולים, זו הבעיה. ועכשיו כולם שואלים שאלה, מה? מה הבעיה? אז אין לך שמיים כחולים, אתה לא מתלהב מתינוק, כל שיר של ציפורים לא עושה לך כלום, אז מה? מה אז מה אחר כך? רק לי, רק לי. בן אדם זועק זעקה, מה הוא זועק? מה הוא מבקש? רק לי, שביד. מה הוא מבקש כשהוא רק? זועק? מה זה זועק? יקחי, כס קידומה, מה הוא שואל? מה הוא מבקש? מה הוא מבקש? בטח. מאין יבוא עזרי, הלו, תעזרו לי, סיקים, בואו לעזור לי. איך יעזרו לך? איך יעזרו לך? ייתנו לך בית, ייתנו לך זה, היום יש דיור מוגן. שמים אנשים בדירות, אל תפחד, לא צריך לשלם שכר דירה, לא צריך לשלם ארנונה, לא צריך כלום. אבל הוא בסדר, אז יש לו דיור מוגן, ואיפה הוא? אתם יודעים, מי שמקבל קהל ומטפל באנשים חולים, זה מגיע רחוק, בן אדם מגיע למצב שאין לו רגש לילדים שלו. אין לו שמחה, ילד שלך צוחק, תחייך איתו. זה לא מעניין אותי, משעמם אותי, זה לא עושה לי כלום. הוא ממוקד בעצמו. גם לא, אין לו את עצמו. ואז אין לו, לא חיי העולם הזה אנחנו אומרים, ולא חיי העולם הבא. וזה מצב שבן אדם לא עלינו ולכן, נמצא בתוך מערה שחורה. הוא נמצא בתוך חשיכה, והוא לא מצליח להרים את הראש, שיהיה לו אור. הראש שחור. הכל שחור. אז הוא אומר, והולכים שובה בדרך ליבם חס ושלום, שהלכו אחרי הלב, הלכו, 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 ולאן הגיעו? לא הגיעו לשום מקום. אתה אומר לילד, חמוד שלי, מה אתה רוצה שישמח אותך? אני רוצה MP. אוקיי. נקנה לך אלפי. קנית לא? אלפי, ילדים הולכים יותר מהר מאיתנו היום בטיק טיק טיק טיק
תיק בכפתורים, בזה, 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 בזה. אחרי יומיים אתה אומר לו, למה אתה לא שמח? קניתי לך אפי. שעמם אותי כבר, הבנתי, שמעתי, משעמם אותי. אתה אומר לו, מה עכשיו? תקנה לי אופניים. בסדר, קנית לו אופניים, נסע, נסע, נסע. אחרי יומיים בדיוק, האופניים במחסן, מעלים חלודה. אתה אומר לו, טוב, בוא נזרוק את האופניים. אל תזרוק לי את האופניים. אולי פעם אני אסע. איפה אולי פעם הזה? אף פעם. אולי. וכן על זה הדרך, וכן על זה הדרך, וכן על זה הדרך. מה ההבדל בין זה לבעלי חיים? שאני מעודד טיפול בבעלי חיים. שבעל חי, הוא תלוי בך, לא אתה תלוי. עכשיו, היות והוא תלוי בך, הוא מוציא ממך את כוחות הנתינה. איך ברירה? וכשבן אדם, אלא אם כן ימות לך בעל חי. וכשבן אדם נותן, הוא חי. למה? קוראים לזה נפיק מיני. כשאתה נותן לאחר, אתה מקבל חיות. מפנה מקום. חיות. לויטליטה. כשאתה נותן למישהו, אתה מקבל צורה אוטומטית. הרבה מעדיפים לתת את זה לבעלי חיים. מסכים איתך. כי הבעל חי נותן לך בחזרה דברים פשוטים. כן? נותן לך עיניים, חמלה, הוא נותן לך את זה שאתה מרגיש שאתה באמת זה שמציל אותו ומחיה אותו. בפרקטיקה הוא מחויב לך, בלעדיך הוא לא יכול לחיות. אז ברגע שאתה מביא לאוכל, אתה אוטומטית, אתה מרגיש שהנתינה שלך היא כבר נתינה. היא נתינת אמת של חיים. אתה יכול לתת לבן אדם משהו, ואתה התאמצת והכל, ובסוף אתה אומר, בוא, אני יושב ראש שלם מתאמץ להביא לבן אדם, וזה בשבילו... כלום. כלום. יפה. אז אתה רואה שהחיבור של בני אדם לבעלי חיים זה חיבור הכרחי. איך אמר את זה מישהו מהגבעות שהוא היה אומר, היום המנהיגים הם לא כמו המנהיגים של פעם, כל המנהיגים של עם ישראל כולם היו רועי צאן, כי רק רועי צאן יכול להבין, מבין שמנהיג הוא אחראי על כל הצאן, ואם יש נכון. עכשיו פתוח חיות יברחו ואתה אשם. נכון? והתפקיד של מנהיג זה אחריות. מנהיג זה לא ליהנות מהחיים. מנהיג זה לא לנסוע ברכבי פאר ושמירות וארבע ג'יפים מלפנים ועד ארבע ג'יפים מאחורה, זה לא נקרא מנהיג. מנהיג זה מי שיש לו אחריות על על האחרון שבא. משה רבנו כתוב עליו, הפסולת יהיה לך, הפסולים, האחרונים האחרונים שלך, הם לא של אף אחד אחר. אתה תיתן להם את הדין. ובאמת משה רבנו נתן את הדין לא פעם. ועל ידי זה הם גורמים לצדיק השלם במעשיו שיורד ממדרגתו הגדולה הקדושה, וזה שכתוב ויהי רעב בארץ. ומה כתוב בפסוק של השבוע? כתוב וירד אברהם. מה קרה? היה רעב בארץ ואברהם הילד אברהם, מה קרה? היה רעב בארץ, לאברהם היה צאן ומקנה, והוא היה חייב לדאוג לאנשים שלו, הוא היה חייב גם לדאוג ללוט, הוא היה חייב לדאוג לשרה, היה צריך לדאוג לאנשים. הוא ראה שבארץ ישראל יש רעב, מה עושים? נשארים למות ברעב? לא. מנהיג מה עושה? קח את הרגליים, מתחיל ללכת. דרך אגב, הצבא מלמדים אותך. שאם נתקעת בזה מקום שאתה הלכת לאיבוד, אל תשאר, קודם כל תלך. כי בסופו של דבר אתה תפגוש משהו. אבל אם תשאר במקום, לא יהיה לך אוכל, לא יהיה לך שתייה, שם תהיה קבורתך. אז לכן קודם כל קום ולך. ולכן אומרים הרבה, החיר לכל חילות השריון והזה, זה מתחילים עליהם. אומרים, אם אנחנו לא משנה איפה אנחנו, נתפסנו, לא נתפסנו, אנחנו יודעים ללכת 100 קילומטר ללכת. אתם 40 מטר מקצה לקצה, זה כבר קשה. אז לכן, קודם כל, קום תלך. לאן תגיע? קודם כל תלך. אתה תגיע. מי שלא הולך לא מגיע. אבל יש גם אחד כזה שיכול ללכת ואומרו לעזוב אותך. לאן תלך? לאן תלך? לאיפה תגיע?
מאיפה תגיע? מה יש שם יותר טוב מפה? תעזוב את זה. וזה אנשים שחלילה וחס לא נותנים לנו את האפשרות להגיע. ואז אנחנו יורדים ונשארים במקום, ובסוף... אז הוא אומר, וירד אברהם מצרים, הפירוש על ידי זה יורד הצדיק הנקרא בשם אברהם, יותר ממדרגתו. מה קורה בעצם כשעם ישראל רעבים, צמאים? המנהיג שהוא הביא אותם בהתחלה למקום המרעה, לאוכל ולשתייה, אז הוא התפנה לחלק הרוחני. אבל אם עכשיו הם רעבים וצמאים, אז מה הם עושים? הם מורידים אותו ללכת להביא להם אוכל ושתייה. אז אם הם מורידים אותו ללכת להביא את האוכל ואת השתייה, אז עכשיו הוא יורד ממדרגתו. כי קודם, כשהוא הביא אותם למקום מרעה, הוא יכל לשם לבצל, לפתוח לו איזה ספר וללמוד. אבל עכשיו, כשהוא רואה שאין מקום מרעה ואין שתייה לצון, מה הוא חייב לעשות? לסגור את הספר וללכת, לחפש למרעה שלו, לצון שלו, מרעה ואוכל ושתייה, נכון? ככה זה. אז הוא אומר, מה קרה שאברהם ירד מצרימה? איך הוא הגיע לערבת הארץ, השם ישמו, ולניסיון עם שרי, אשתו והמוכסים ופרו וכל מה שקרה שם? הלו זה הייתה ירידה, המדרגה הגבוהה של אברהם הייתה שהוא בא מאור כוזדים לארץ ישראל. עכשיו הוא ירד מארץ ישראל וחזרה למה? לערבת הארץ. זה טיול שבן אדם עושה כל ימי חייו. מי שלא מוכן לעבור את הטיול הזה, לא יבין אף פעם למה הוא בא לעולם הזה. העולם הזה זה מסע, נקודת מנוחה, המשך מסע. נקודת מנוחה, המשך מסע. נקודת מנוחה, המשך מסע. אין מנוחה טוטלית. אין מקום כזה שאתה אומר, הנה עכשיו הגעתי לכאן, וזהו, מכאן אין לי יותר מה להתקדם, אני מבסוט, טוב לי, הכל בסדר. לא. אני מכיר הרבה אנשים פנסיונרים, הגיעו לפנסיה, תאמינו לי, הייתם רוצים 10% מהפנסיה. יש להם בית אחד כאן, ובית אחד כאן, ובית אחד כאן, הם טסים, כשקר להם פה, הם טסים איפה שחם שם, ששם מתחיל להיות קריר, הולכים לבית אור שחם, זהו, פנסיונרים, טוב להם. אתה שואל אותו, טוב לך? אומר לך, לא. למה לא טוב לך? הוא לא מצא את המקום שלו. כי אין רוחניות. הוא לא מילא את החלק השני. את החלק הראשון של הכלי, מילא. הכלי שלא מושלם. החלק השני, שזה מילוי הכלי ברוחניות, את זה הוא לא מילא. אז הוא יהיה מבסוט בתור בן אדם. יהיה לו טוב. הוא יגיע למנוחה? לא. ולכן האיזון הוא, כמו שכתוב בפרקי אבות, שבן אדם מקום שאין תורה שאין נימה מלאכה, סופה בטלה וגוררת עוון. מצד אחד אסור שתהיה תורה בלא מלאכה, מצד אחד אסור שתהיה מלאכה בלא תורה. עובד, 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 מרוויח כסף, יופי, ו... רוצה קצת, רוצה להרגיש, רוצה משהו, קיומיות. למה אני קם בבוקר? בשביל להרוויח כסף, אני הרווחתי אתמול כסף. אז תרוויח עוד כסף, אבל יש לי כסף. לא, תרוויח עוד, מה אני אעשה עם עוד כסף? מכירים את הסיפור של פורד? פורד היה ראשון ממציאי המנוע המודרני, בנזין וכו'. אמריקאי, פורד. הוא לקח את טלצה, מי שמכיר, היה גאון מלפני 200 שנה בערך, וטלצה הזה היה ממש ממציא המצאות מדהימות, הוא המציא את המנוע האוטומטי, הוא המציא מלא מלא דברים, ופורד היה פשוט הכניס אותו לאיזה בית מלון, והיה נותן לו לאכול ולשתות, והוא היה בא מדי פעם, לוקח ממנו את התרשימים, וככה טלצה ופורד. אז פורד פעם סיפר שהוא נסע ב... היו כבר את האוניות האלה שנוסעים האמריקאים למסעות, יודעים, לבאים וזה. והוא הגיע לזה, ירדו כל הקבוצת תיירים, והוא היה בן אדם באי.
יושב, שתי אינדיאנים עושים לו ככה, אוויר. אומר לו, תגיד לי, מה זה תחליט ככה, לשבת כל היום מול הים ושיעשו לך ככה אוויר? אמר, תשמע, טוב לי, בערב, לקראת ערב אני חוזר הביתה, אני אוכל, אני ישן, אני קם בבוקר, אני יושב כאן, אני דג לדגים. אז הוא אמר לו, תשמע, בשביל מה אתה דג דגים עם חכה? אתה דוג דגים עם רשת. הוא אומר, ומה אני אעשה בדגים של הרשת? הוא אומר, תאסוף אותם בערב, אלה שתי האלה שעושים לך את האוויר הזה, יוציאו את הדגים מהרשת, תאספו את זה בקופסאות, תמכרו. הוא אומר, מה אני אעשה בכסף? מה בכסף? אתה תקנה רשת יותר גדולה, אתה תפרוס אותה בבוקר, אתה תבוא בערב, יהיה לך מלא דגים. אמר לו, מה אני אעשה? הוא אומר, אתה תמכור את זה. הוא אומר, אבל בכפר שלי לא צריכים כל כך הרבה דגים. אמר לו, לא, אתה תמכור בכפר היותר גדול. אמר לו, ואיך אני אגיע לשם? הוא אומר, אתה תמכור דגים, תקנה אתון. ואתון, תוביל לך את הדגים. אמר לו, ואחר כך שאני אמכור את הדגים, מה אני אעשה? הוא אומר לו, אתה תקנה סירה. אמר לו, מה עושים עם סירה? אומרים, נכנסים יותר לתוך לב הים, ושם הדגים הם הרבה יותר גדולים. אמר לי, ואין? אמר, תתפוס אותם, תביא אותם לכפר, מהכפר תביא אותם לעיר, מהעיר תמכור אותם, תעשה הרבה כסף. אומר, וכשאני אעשה הרבה כסף, מה אני אעשה עם הכסף? הוא אומר, יהיה לך סירה יותר גדולה. אמר לו, ואחר כך, הוא אומר לו, פורט, יום אחד, אתה תוכל לשבת על שפת הים, ושני אינדיאנים יעשו לך ככה אוויר. אז הוא אמר לו, ומה אני עושה עכשיו בדיוק? מה תרגיל המאמץ הזה שאתה נותן לי? כי אני היום הגעתי לזה בלי המאמץ שלך. אז זה כזה סיפור שמספרים על פורד, שהוא פגש יום אחד בן אדם שסוף סוף נהנה, כי פורד הזה, כל החיים שלו רק עבד קשה. תעשיות המכוניות פרו, מכירים פורד, כל ה... מכוניות הגדולות האלה באמריקה, זה... אז לכן, אנחנו רואים שבכל זאת, בן אדם חייב את האיזון בין עבודת הגוף לבין עבודת הנשמה. וכשם שאני חייב להפעיל את הגוף שלי, דרך אגב, הרמב״ם אומר בהלכות דעות, שכשרק שבן אדם מניע את גופו, הנפש זזה, כך הוא אומר, שחייבים תנועת הגוף כדי שהנפש בפנים תזוז, אומר כך הוא צריך לעשות תנועת הנפש כדי שהנשמה תזוז. אדם חייב כל הזמן להיות בתנועה, כי אם הוא פתאום מפסיק להיות בתנועה, אז הוא מתאבן, וכשהוא מתאבן, הוא יורד בחזרה לדרגת הדומם. וכשהוא בדרגת הדומם, כתוב בספרים הקדושים של קבלה, שהעונש הכי גדול לבן אדם זה כף הקלע. מה זה כף הקלע? לוקחים נשמה, חלק מהנשמה רק, ופשוט קולים אותה באבן. אז למה היא בצער? מה אכפת לה? יושבת בתוך האבן, זה לא, אין לה מה לעשות. אבל נשמה זה כמו אור, זה כל הזמן תזוזה. זה כל הזמן צריך לזוז, זה כל הזמן לנוע, והלכו מחיל לחיל, כל הזמן תנוע. ועכשיו זה לא יכול לנוע, אז זה עונש. אותו דבר בן אדם, למה שימים אותו בכלא? למה כל האנשים בעולם הבינו בכל התרבויות, שעונש זה לקלוע בן אדם בחדר קטן. מה העונש בזה? שמת אותי בחדר, גמרנו, טוב לי. אבל אם בן אדם נמצא בחדר קטן ולא זז, ולא הולך, ולא מתנועע, בסוף הוא סובל, יש לו כאבים. מה הכאבים שלו? אי תנועה זה כאב. אותו דבר בנשמה. אי תנועה בנשמה זה כאב, לכן אנחנו כל יום, כל העמים בעולם, מרגישים שהם צריכים לפולחן להשם יתברך. כל העמים בעולם מרגישים שהם צריכים לעשות משהו בגוף הזה להראות שהם מאמינים באל הזה. כולם, אלה מקטירים כתורת ואלה מתפללים ואלה נותנים צדקה ואלה אני לא יודע מה, אבל כל הזמן יש תנועה. הגוף כל הזמן חייב להיות בתנועה כדי שהחלק האלוקי שבו יקבל את השכר שלו, את החלק שלו. אם הגוף שלנו לא בתנועה, אז החלק האלוקי לא מרגיש חיות. וזה מה שנקרא צמא, אין רעב אל הלחם, אין צמא אל המים. לא רעב ללחם הגשמי,
ולא צמא למים הגשמיים, אלא מה? לדבר השם. בן אדם חייב לשמוע פעם בשבוע, פעם ביום, שיעור תורה, להפעיל לו את המחשבה. גם פה בראש שלנו, דרך אגב, אנשים לא יודעים, אבל מומלץ קצת ללמוד על המוח, מה איך זה פועל בפנים. כאן בפנים יש לנו אין סוף קווים, אין סוף מהלכים של עצבים, זה נקרא נורונים. וכשאני לא חושב, אני כל היום עושה עבודה רובוטית בלי לחשוב, פה קורה משהו. פה זה פשוט מתחיל להתאבן, וכשזה מתאבן, אז זה גורר אחריו דיכאון, חוסר יכולת, חוסר רצון, חוסר חשק. אבל אם אני מפעיל את זה, אם אני משתמש בזה, אם אני שואף לזה, אז ברוך השם, אין לי דיכאון, אין לי חוסר יכולת. הפוך, אני בעל יכולת. אני קם בבוקר, אני מבין, אני חושב, אני יודע. והיה חכם אחד יווני שאמר, אני חושב, משמע אני קיים. לכן הוא אמר שאין דבר כזה להפסיק לחשוב. הגעתי להיות דוקטור ולא ללמוד יותר. הוא אומר, מה פתאום? בן אדם כל יום חייב ללמוד. למה? כי ברגע שהוא לא לומד, הוא לא קיים יותר. ורואים? פועלי ייצור, הרוסים, הצליחו לייצר מכונות ייצור. לקחו בני אדם, עשו להם דת פועלי ייצור. תהיו במפעלים במקום מכונות, בסין. ראו, האנשים האלה, אין כלום בעיניים שלהם. אין חיות, אין שמחה, אין רצון, אין תשוקה, אין כלום. אז מה הם עשו אחר כך? הבינו שאם הפועלי ייצור המשיכו להיות ככה, אז הם התמרדו. למה הם מתמרדים? כי אין להם תכלית. מה זה כל היום לדפוק עם פטיש על ברזל? בסוף מה? המוח שלך צריך משהו. אז הם הקימו את האקדמיות. ולא יודע אם אתם יודעים, אבל ברוסיה רוב האנשים למדו באקדמיה. רוב האנשים שם למדו תואר ראשון, תואר שני, תואר שלישי. אנשים, אתם רואים, שהם באו לארץ, אפילו שהם היו מנקי רחובות, הם דיברו בצורה אינטליגנטית, הם דיברו עם מחשבה, הם התבוננו על כל דבר. היה להם את זה. ולכן הם היו בחיות. אבל אלה שבאו מחוץ לארץ, באפס חיות, באפס מחשבה, הגיעו לעולם המודרני, ולאן הם פנו? לעבריינות, עבירה על החוק, התנהגות לא נאותה, ובסוף מה עשו להם? תפסו אותם, שמים אותם בכלא. מה יש בכלא? חדר סגור קטן, שלא מאפשר לך לנוע, ולכן העונש של לכלוא בן אדם בחדר, זה עונש. אז אתם מבינים לבד שאם בן אדם קלה את עצמו בחדר בגלל שלא בא לו לקום, כי לא מעניין אותו, כי הוא עצור, כי הוא מדוכא, כי הוא מדוכדך, אתם מבינים איזה עונש זה? זה כמו לשבת בכלא, מה ההבדל? ויש חז"ל שאומרים שהקדוש ברוך הוא, בשביל להכניס בן אדם לכלא, הוא לא צריך כלא. מכניס לו חיידק, 39 חום, הבן אדם שוכב, לא יכול לזוז. אתה אומר, מה יש? נו, סוף סוף הגעת למיטה, הכל טוב. עזוב אותי, רוצה לקום. מה רוצה לקום? זה הכיף, אתה שוכב במיטה. אתה גם בחצי תודעה, חצי לא תודעה. אתה מבסוט, לא? לא, אני רוצה ללכת, אני רוצה לעשות. בן אדם הולך, עושה, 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 מה אומר? לא, אני רוצה לנוח, אני רוצה לנוח. הוא נח, מה אומר? הוא רוצה ללכת. בגלל זה נאמר, והלכו מחיל לחיל. חיל זה כמעט למוחים, מוח, ולכן בן אדם חייב. אין את התנועה הפיזית ואין את התנועה המחשבתית. ואם הוא עושה רק תנועה פיזית באיזשהו שלב, הוא לא שמח, ואם הוא עושה את התנועה המחשבתית לבד ולא התנועה הפיזית, אז גם הוא לא שמח. ואף על פי כן, כי יפול לא יוטל לגמרי, חס וחלילה. מה זה ויפול ולא יוטל? כשאדם מוטל ארצה, זאת אומרת שכל הגוף שלו שחוב. כשאדם נופל, אז לפעמים רק הברכיים כושלות. נופל. הוא אומר, רק שיורד מצרימה, דהיינו נוטריקון מיצר ים, שנעשה לו צר ודוחק. צר ודוחק זה העונש. מה זה דוחק? דוחק, שיסרה. כשבן אדם דחוק, צר לו,
זה עונש, לא יכול לזוז, לא יכול ללכת, לא יכול זה. בן אדם מתשישות הגיע לבית חולים. תשישות. עבד, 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 שלוש משרות, רצה שלהם משכנתה ושכר דירה ומזונות וזה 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 וזה, הגיע תשוש לבית חולים. מה יותר כיף מזה ששמים אותך במיטה עם מורפין? מה יותר כיף מזה? טוב, לילה ראשון, נח, לילה שני, נח, לילה שלישי, מה מבקש? לרדת מהמיטה. מה? הגעת תשוש, גמור, שב, תשכב, שבוע, שבועיים, שלושה, ארבעה, חמישה, יש לך את כל התירוצים שבעולם, יש לך אישור מרופא, הכל בסדר. חוץ מדבר אחד, אני לא בסדר. למה? כי אין בי חיות. אין בי חיות. לא יודע אם שמתם לב, בבתי חולים בחדרים, לפחות בישראל, את השלושה בחדר, וילון מפריד ביניהם, יש לך בדיוק רוחב של המיטה שלך, אז 80 עד מטר, ועוד חצי מטר של השידה, עד 2 מטר, זהו, זה התחום מחייה. בבית סוהר, נותנים לך 12 מטר מרובע לארבע אנשים, כי אפשר לזוז. אבל כאן זה גם את זה אתה לא יכול לעשות. אז מה אתה רוצה? להשתחרר מבית חולים. השתחררת מבית חולים, אתה מתעייף, ללכת מפה, מפה, קח מונית, תחזור, תבוא, תסדר את הניירות, תלך עוד פעם, תבוא עוד פעם. תחשבו, אם בן אדם הוא שכיר, הוא צריך לטפל בכל העניינים שלו, יזרקו אותו מהעבודה. חשבתי על זה היום, אשתי אמרה לי שיש לנו איזה בעיה עם איזה, עם ביטוח לאומי, משהו. אמרתי לעצמי, מה, איך שכיר עושה? צריך ללכת, לבזבז יום. אחר כך אומרים לך, אל תבוא היום, התור שלך בעוד יומיים, אתה הולך בעוד יומיים. אתה חוזר, אומרים לך, לא, לא מילאת את הטופס הזה, אתה הולך להביא את הטופס. אתה יכול ככה לבזבז חצי חודש. בשאלה, לא? ובסוף פותרים אותך מהעבודה. אז אתה בטוח צריך ביטוח לאומי. ואז ביטוח לאומי אומר לך, אבל למה פיתרו אותך? כי באתי לביטוח לאומי, אז למה באת? כי אני צריך לקבל ביטוח לאומי. אז אל תבוא. אז הוא אומר כאן, איי, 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 שנעשה לו צער ודוחק בקדושתו העליונה, שהייתה לו מקדם, וזה נקרא ים. מצרים זה מיצר ים. ממה נהיה לך דוחק? ממה נהיה לך עומס? ממה נהיה לך לחץ נפשי? מזה שאתה לא מחובר לרוחניות שלך. אז הגוף שלך זועק כאב, אבל הרפואה של הכאב הזה זה לא המנוחה של הגוף. הגוף נח אחרי 24 שעות ומתאושש. המנוחה האמיתית היא שהנפש מתמלה בשמחה, בתודעה, בידיעה, ולכן כתוב בפסוק שמשה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא איך יוציא את עם ישראל העבדים ממצרים, אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, וידעת היום ושיבות על לבבך כי השם הוא האלוקים. ידעת היום, הידיעה מוציאה את הבן אדם מגלות. ומה זה ידיעה? כל הזמן עוד ועוד ועוד וחדש ומעניין ומאתגר ומשמח. בן אדם יוצא לשטח ויודע מה זה כל פרח, מה זה כל צמח, זה טיול אחר מאשר בן אדם יוצא לשטח ולא מבין כלום. דורס איזה צמח נדיר, דורס אותו ברגל גסה, שם עליו את האוהל, לא מעניין אותו כלום. אתה צודק, אותך זה לא מעניין, אבל תכלס, אתה תלך מפה, נכון? משאיר לכלוך, אתם מכירים לפעמים את האוהל. לכלוך וזה, אחר כך שואלים למה עושים חוקים שאותים לאנשים יישאר בשטח. אתה מנחלך את השטח, אתה הורס את הטבע, למה ששור... למה שתוכל לשאיר שם? אבל אם ידעת, אז אתה ניזהר. אתם יודעים הבדואים? עוברים ממקום למקום במדבר, אף אחד לא ראה שהם היו שם. יש להם שיטה עם האוכל, עם הכל, הכל הם שורפים, הכל הם קוברים, מחזור טוטלי, אין, לא נשאר כלום. אין לכלוך של בקבוקים ובלגן אחרי בדואים. במדבר אני מדבר, כן? הולכים, כמו צל שעבר, כמו רוח שעברה בין דיונות. הם חיים באמת גם את החלק של המעבר ממקום למקום, וגם את החלק של החומר, שהם לא מקלקלים את החומר. אז הוא אומר פה, רמז לקדושה העליונה, שזה הים העליון. וכל זאת, אין עושה השם יתברך ברוך על הצדיק, שיפול ממדרגתו, מחמת רשעת הרשעים. רק גם זה לטובתו, דיינו לגור שם.
אומר פה הנועם אלימלך הקדוש, שחס ושלום ההתנהגות הלא נאותה של אנשים מסוימים, זה לא עונש לצדיק. זה מה שגורם שהצדיק לא יתאבן. אם כל הקהילה שלך, כולם מתנהגים למופת, ואין שום חטא ואבון, אז אתה, כבר אין לך שום משמעות בקהילה הזו. אבל קהילה מה זה? ציבור, צדיק, בעת ראש, צדיק בנוני רשע. תמיד יהיה מישהו שיעשה משהו שצריך להשקיע עליו את הזמן, ולהשקיע עליו את המחשבה, ולפתוח ספר. עכשיו העלית אותו? העלית אותו, בא מישהו אחר חדש, שגם הוא צריך עכשיו מחשבה וזמן והשקעה. העלית אותו, יבוא חדש, כמו רופא. רופא, הוא כל הזמן פוגש חולים. אומר, מה, אנשים לא בריאים? בטח שאנשים בריאים. אבל אם אתה, כולם בריאים מסביבך, אתה לא תהיה רופא. אז לכן אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא ברא את עולמו באופן שאנחנו כל הזמן נצטרך זה לזה, וכל הזמן אנחנו נהיה זקוקים זה לזה, וכל הזמן אנחנו נרצה לתת זה לזה. זה אופן שבו הוא ברא את העולם. וזה האופן שבו העולם נמצא במצב יציב. למה? כי מצד אחד יש נתינה, מצד אחד יש קבלה. תראו לכם שכל האנשים מסביבכם לא צריכים צדקה. אף אחד לא צריך צדקה. אז למי אני אתן? לא תיתן לאף אחד, זהו, תשמור לעצמך. מה יקרה? אם אני לא אהיה בנתינה, אם אני לא אראה מישהו מושיט לי יד, בעיניים ככה שהוא רוצה, מה יהיה? יהיה הפסק של חסד. וכתוב בעולם חסד עם אני. אז אני אצטרך בכוח ללכת לחפש חסד. למי לתת? ואתם רואים שבאירופה איכשהו הם הצליחו להביא את העם שלהם לאיזה מצב, נגיד כלכלי מסוים. מה הם עושים אחר כך? יוצאים לאפריקה, נותנים. יוצאים לדרום אמריקה, נותנים. יוצאים לאודו, נותנים. כל מה חפשים לאנטט, מה אכפת לך? תשאר במקום שלך, הכל בסדר, לא. כי אחרת אין זרימה, אין כלכלה, אין התפתחות, אין אבולוציה של הבן אדם. אין, בן אדם חייב. ולכן אצלנו בתורה כתוב, עולם חסד ייבנה. חייבים לרדוף אחרי אלה שצריכים צדקה. זה חובה. וכשאני נותן לזה שצריך, אני מקבל. יום אחד הוא יגדל, יקבל את הכוח, וגם הוא ייתן לזה שצריך, וגם הוא יקבל. וזה המצב המאוזן הנכון שבו אנחנו צריכים להימצא. כל הזמן מצד אחד להיות בנתינה, כל הזמן מצד אחד להיות בקבלה. וזה האיזון המושלם, וזה מכניס את הבן אדם למצב של שמחה. לכן כל אחד צריך להיות מחובר מצד אחד למקום שבו הוא יונק, אין תורה אלא, אין מים אלא תורה, יונק תורה. מצד אחד בן אדם חייב להיות תמיד מחובר למקום שבו הוא בנתינה כל הזמן. נתינה פיזית, עזרה, צדקה, לא יודע מה, אוכל, לא משנה מה, כל הזמן תפעל לתת, ואז תקבל. ואז אתה נמצא באיזון המושלם שבין החומר לבין הרוח. ברוך ה' אלוהינו. אומר לי, בבית שלי